חיים. חיים, חיים. חיים, חיים. עד... עד עכשיו... התשובה הזאת, אני לא יודע... התשובה הזאת, תחנה ל... לשבועות. התוועדו, תחנה לשבועות? כן. ובעצם, בחג השבועות, קיבלנו את התורה. השם הביא לנו את התורה. הקדוש ברוך הוא. ולפני שאנחנו קיבלנו את התורה, אז השם מוסד את כל הגויים ממרושים והם שאלו מה כתוב בה אז לא תרצח לשמור את כל המצוות והם בכל זאת לא רצו הגויים לא רצו את התורה. ואז השם הלך אלינו בעצם. והיהודים. ואז אם הם רוצים, אז במקום לשאול מה כתוב בתורה, הם אמרו אנחנו מוכנים. לקבל את התורה. היהודים מוכנים לקבל את התורה. והרבי, הרבי, הוא אומר שכל הנשמות היו שם. גם אני שומעת לנו. כולם. ואז בחב"ד, כל שנה בעצם, אז כל הילדים באים לשמוע את שרת הדיברות. ובעצם כל העיקרון של החג הזה זה קבלת עול ביטול. נכון. נעצב ונשמע. קודם כל נעצב. נעצב ונשמע. נעצב ונשמע אומר כאחד. קודם כל... קודם כל נעצב, ואחרי זה נשמע. באחד התשובות הזאת של הרבי אז הוא סיפור סיפור על חסיד שאחרי התשובות הוא היה קצת סיכור והוא הלך ברוסיה. ברוסיה? והשוטר... אז השוטר הוא שאל... מי הולך כאן? נו, אז מה אמרו לו? אז החסיד הזה... הוא אמר... ביטול הולך. נורמן?
ביטול הולך. בהתוועדות הזאת דיברו על ביטול. דיברו על ביטול? וזה כל כך השפיע על החסיד הזה. אז הוא אמר, הביטול הולך. חיים. ונגמור את ההתוועדות בתקווה שעוד עכשיו נזכה להתוועד עם הרבי ועם דוד המלך ועם הבעל שם טוב. אולי, בעזרת השם, אמן, אמן. בעיר הקודם. אמן. הר הקודם. אמן, אמן. ובבית המקדשות השלישי. אמן. ואיך הפומיות ממון. אמן.